עוד יום רווי סטרסים מגיע לסיומו. עשן של אוטובוסים, צופרים, אנשים צועקים. פתאום אני מקבל שיחת טלפון מהעורכת שלי, שמזמינה אותי להליכה מלאכית. לעבור בין שתי שורות של אנשים ולקבל אהבה ללא תנאים. נשמע לך טוב? היא שואלת אותי. נשמע לי טוב. הליכת מלאכים, למה? הליכת מלאכים? כי אנחנו מוקפים במלאכים, וזה מאוד נוכח כאן. החיבור בין מלאך אחד למלאך אחר, הוא חיבור בין אדם אחד, בין שני אנשים שונים, בדרגה המלאכית שלהם, בהוויה המלאכית שלהם. בהליכת מלאכים אנחנו לא מדברים, אנחנו מלטפים, אנחנו מתחבקים. זה האינטימיות הכי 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 קרובה. משהו שאנחנו עושים עם אנשים אהובים, לא ברמה המינית, אין בכלל מיניות בהליכת מלאכים, ברמה המלאכית. כל הזה, כל אחד מתחבר להוויה המלאכית שלו, וגם אם קשה לו להתחבר אליה, הוא ממש קולט את זה מהקבוצה. החיבוק הוא ממש תוצר לוואי של פתיחת לב. זאת אומרת, לב פתוח ממילא מבקש את הקרבה, ממילא מבקש את החיבוק ואת לשבת קרוב ולדבר ממקום אמיתי וכנה. זה כמו להגיד שהשאיפה היא שכולם ידברו בכנות, שלא יתביישו להסתיר את האמת שלהם. לא, כמו להגיד שכולם, המטרה שכולם יקשיבו. זאת אומרת, אנחנו לא מתרגלים פה חיבוק, מתרגלים פה פתיחת לב, משהו אחר. כל השאר זה תוצר לוואי שלו, ממש ממילא קורה, מתרחש מעצמו. מאוד מרגש הסיום, שכולם מתחבקים. זה דרך עד ארוכה, אבל זה היה בהחלט צעד. צעד ראשון. תודה רבה. חיבוק לסיום.